הרשות לבטיחות בדרכים הוציאה היום את דוח המגמות בטיחות בדרכים בישראל בין השנים 2013-2019, ואתה מתנאל בן אבי, אתה חוקר בכיר בחטיבת המחקר. אז באמת הוצאנו את הפרסום השנתי שלנו, שגם מראה מגמות של מה השתנה במהלך השנים וגם מה נשאר פחות או יותר אותו דבר. אפשר לומר שבישראל הדבר שהשתנה לטובה בראש ובראשונה זה הסיכון לנהגים ולנוסעים ברכב פרטי, ובזה ישראל דומה למדינות אחרות ב-OECD. כלומר, אם מסתכלים על מה השתפר גם אצלנו וגם במדינות אחרות, זה הסיכון למי שנמצא ברכב. לעומת זאת, אם מסתכלים על הולכי רגל, רואים מגמת שיפור איטית, קלושה, וגם בזה ישראל דומה למדינות אחרות. ובהיפגעות של רוכבי אופנוע וכלי רכב אחרים, יש אפילו הידרדרות מסוימת בהשוואה לעבר. עכשיו, צריך לומר שכשאני מדבר על סיכון, יש כאן משהו שאני קורא לו, צריך לרוץ מהר כדי להישאר במקום. כי ביחס לכל קילומטר שאני נוסע, או ביחס לכל אדם באוכלוסייה, הסיכון נמצא במגמה של ירידה. אבל מכיוון שמספר כלי הרכב בישראל והנסועה שלהם נמצאים בעלייה מאוד מאוד מהירה, ובארבע השנים האחרונות הנסועה גם עולה ביותר מאשר העלייה באוכלוסייה. כלומר, כל אחד ואחד מאיתנו, אתה, אני ואחרים, נוסעים יותר מאשר מכפי שנסענו לפני 5 שנים. זה באופן בלתי נמנע, זה חושף אותנו יותר להיפגעות. אנחנו נמצאים יותר על הכביש, אנחנו חשופים גם להיפגע וגם לפגוע באחרים. וזה אומר שבעצם מבחינה זו אתה אומר שהנוסעים והנהגים מוגנים, כי המכוניות הרבה יותר טובות מוגנות, אבל האירועים כן עולים, זאת אומרת אירועי ההתנגשות או הפגיעה כן עולים והתוצאות הן פחות קשות. לא רק המכוניות יותר טובות, גם תשתיות הדרך משתפרות, גם בכבישים עירוניים, גם בכבישים בין עירוניים יש הכנסה משמעותית של סופגי אנרגיה, יש יותר ויותר דרכים שהן יותר בטיחותיות בהשוואה לעבר, וגם יש שינוי לטובה בתרבות הנהיגה, אבל ככל שאנחנו נוהגים יותר, זה פשוט מבטל את ההישג הזה שהשגנו. זאת אומרת, ככל שאנחנו יותר ויותר נהגים ונהגות בכבישים, בעצם תרבות הנהיגה נשחקת, זאת אומרת היתרון היחסי שהיינו משיגים, זאת אומרת אנחנו כאילו במצב טוב, אבל זאת אומרת צעד אחד קדימה, צעד אחד אחורה. כן, צעד אחד קדימה וצעד אחד אחורה. אנחנו משפרים את הסיכון אבל נוהגים יותר. נוהגים יותר, וכמו שלפחות ממה שאני מתרשם, לא השתפרנו נורא בתרבות הנהיגה, זאת אומרת, אתה אומר שיש, אבל אני רואה עדיין את אלה שצופרים בפראות והם חסרי סבלנות, תוקפים מימין, משמאל. הפרסום הזה לא מתעסק בתרבות נהיגה. אני יכול להגיד שכן היו דברים שהשתפרו בישראל, למשל שיעור החגירה עלה, בפרט במגזר הערבי והחרדי. יש דברים שהשתפרו, אבל כנראה לא מספיק. כעת בוא נדבר על דבר שהוא מדאיג, הולכי הרגל. כי יותר ויותר אנשים כן בוחרים ללכת ברגל, מטעמי בריאות, מטעמי, אתה יודע, אין מקום, אי אפשר לחנות בשום מקום, בעצם להגיע עם כלי הרכב זה לא, זאת לא חגיגה גדולה, מי שמצליח עם תחבורה ציבורית מצליח, אבל מי שומר עלינו מפני המכוניות כשאנחנו הולכים ברגל, כשאנשים חונים ועל המדרכות,
יש לך כלי רכב חדשים, זה האופניים החשמליים והקורקינטים שהם על הכביש, על המדרכה. כן, אז העלית כמה נושאים. קודם כל, זה באמת נכון שהבטיחות של הולכי רגל לא השתפרה כל כך. עדיין יותר בטיחותי לעבור מרחק קצר בתוך העיר, יותר בטיחותי לעבור אותו ברגל מאשר ברכב. אם אתה רוצה להוסיף את הבטיחות בדרכים, אתה יכול להוסיף אותה לרשימת הסיבות שציינת. כמו שכבר רמזת, יש כאן שאלה של תכנון עירוני ושל מדיניות עירונית, שצריך לתכנן את הרחוב בצורה של עיר בטוחה. הרלב"ד הפיץ לאחרונה מסמך בנושא של עיר בטוחה, שבעצם מתעסק בדיוק בנושאים האלה, שהמדרכות יאפשרו הליכה נוחה, שזמני החצייה במעברי חצייה לא יהיו קצרים מדי. לצערנו זאת בעיה שעולה, שאנחנו גם רואים אותה בתסקירי תאונות, בפרט אצל הולכי רגל קשישים, שאחוז גבוה מהם נפגעים בזמן שהם חוצים במעבר חצייה, מרומזר או לא מרומזר, בין אם בגלל מהירות גבוהה של הנהגים שנוסעים בכביש, ובין אם בגלל זמני חצייה קצרים, שהירוק הוא פשוט מאוד קצר. והמענה לזה זה לתת תיעדוף להולכי הרגל. זה דבר שהוא אמרת משפט שהוא פשוט קריטי. בתור הולך רגל אני מרגיש שאני בעדיפות אחרונה, והנה גם הנתונים שלכם בעצם אומרים, שימו לב, תאריכו את הרמזור להולכי הרגל, לתת עדיפות להולכי הרגל, כי יש פה אפילו שיקול בטיחותי, מתנאל, כי אתה אומר שהליכה ברגל היא יותר בטיחותית מאשר נסיעה במכונית. זאת אומרת, בוא ניתן יתרון גם לבטיחות. כן, בהחלט, בהחלט. ושוב, הרלב"ד הפיצה מסמך מאוד מפורט בנושא הזה של עיר בטוחה, של איך להפוך את העירוניות שלנו ליותר בטוחה. כעת בוא ניכנס למה שהזכרתי בתוך השאלה הארוכה שלי, זה העניין של הרכבים החדשים. אתה יודע, מ-2013 ל-2019 חלה איזושהי מהפכה, זאת אומרת, נכנסו כלי רכב חשמליים, קורקינטים חשמליים, ואנחנו שומעים סיפורים פשוט מזעזעים על אנשים שנפגעים, כי הם לא מבינים שאולי הם שכחו את שיעורי הפיזיקה שהם למדו בתיכון. כן. אז זאת באמת מהפכה. הכניסה של הכלים הזעירים, אופניים חשמליים וקורקינטים חשמליים לישראל היא מאוד מאוד מהירה. אנחנו מדברים היום לפי הערכות על כמה מאות אלפי כלים, 250 אלף, 300 אלף כלים שנמצאים היום על הכבישים בישראל. זאת אומרת כבר יותר מאופנועים. והאתגר עם הכלים האלה הוא שהם חדשים. אנחנו משתמשי הדרך לא יודעים איך להשתמש בכלים האלה. הם התחילו בקבוצות הגיל הצעירות, זאת אומרת הראשונים שהתחילו איתם זה צעירים שהרבה פעמים אין להם רישיון, הם לא יודעים את הכללים הבסיסיים של התנהגות בכביש, ולכן עבירות תנועה שהן מאוד מאוד קיצוניות של לעבור סתם ככה ברמזור אדום, שאנשים נורמטיביים, אפילו נהגים צעירים, לא היו מעלים על דעתם לעשות בקרב רוכבי הכלים הזעירים, זה עדיין קיים. עכשיו, בנוסף לזה, כיום אין תשתית מוסדרת לתנועה של כלים זעירים. הכלים האלה הם איטיים מדי בשביל לנסוע בכביש, כשהם נוסעים בכביש הם בעצם מרגישים סיכון מהמכוניות שבאות מאחוריהם במהירות גבוהה ובהכרח עוקפות אותם, ועל המדרכה כמובן הם מהווים סיכון להולכי הרגל, אבל צריך לומר שהסיכון הוא בעיקר לעצמם. 90% מהנפגעים בתאונות של כלי הרכב הזעירים הם הרוכבים של כלי הרכב האלה עצמם.
אני רוצה גם להציג את הצד השני של היתרון שיש בכלי הרכב האלה לבטיחות בדרכים, כן, יתרון. אמרתי שחלק מהסיבה שאנחנו לא מצליחים להתקדם בבטיחות בדרכים זה בגלל ההתמכרות שלנו לרכב הפרטי. השימוש שלנו ברכב פרטי הולך ועולה משנה לשנה. ובמידה וכלי רכב זהירים יכולים להחליף את הרכב הפרטי, אז הם תורמים לבטיחות בדרכים. ובהקשר הזה, מגמה מעודדת שאנחנו רואים בשנתיים שלוש האחרונות, זה שהעלייה בשימוש בכלי הרכב הזהירים, גם אופניים חשמליים וגם קורקינטים חשמליים, היא דווקא בקבוצות הגיל שמעל גיל 20. זאת אומרת, היוממים, מי שנוסע עם זה לעבודה, ולא כפי שהיה בהתחלה כשכלי הרכב האלה רק נכנסו לישראל, צעירים שהרבה פעמים משתמשים בזה, אתה יודע, פשוט רכיבה לכיף, וזה אומר שלכלי הרכב האלה יש גם פוטנציאל להחליף את כלי הרכב הפרטיים. שזה דבר חשוב מאוד, גם מבחינת הצפיפות, העומס בכבישים, כמו שהזכרת כבר, הנסועה שלנו היא פשוט פנומנלית, וזה כבר באמת גם גורם לזיהום אוויר ולסיכוי להיפגעות, ועמידה בפקקים זה פגיעה בתל"ג ובתמ"ג, כל דבר כזה מאוד הרסני, וכמו שאומרים, אם אפשר ללכת ברגל, צריך ללכת ברגל, וזה אומר שצריך להעביר את התשתיות, ואין התנגדות לכלים האלה, רק צריך להסדיר את זה בחוק, שנדע האם זה רכב, או זה אופניים, או מה זה, זה מין אורגן חדש. נכון, נכון, זאת קטגוריה חדשה שלא הייתה בעבר. צריך ליצור תשתיות מתאימות, ולהכניס את הידע של משתמשי הדרך עצמם, שיבינו איך לנהוג בכלים האלה. דיברת על אנשים שנדמה ששכחו את חוקי הפיזיקה. נכון, צריך לדעת, הנסיעה בקורקינט ובאופניים חשמליים היא מרגישה מאוד נעימה, זה מרגיש כאילו אני באיזושהי ריצה מהירה, ואני יכול לעצור בין רגע, כאילו אני יכול לעצור על המקום. אבל לקורקינט ולאופניים חשמליים, בעיקר לקורקינט, יש מרחק עצירה, ואם רכב יגיע לצומת, אני לא אספיק לעצור לפני שאני נכנס למסלול שלו, או אם חס וחלילה הולך רגל יוצא מפתח של בית, אז רוכב הקורקינט לא יספיק לעצור, אם הוא נוסע על המדרכה, הוא לא יספיק לעצור לפני שהוא פוגע בו, אפילו אם הוא נוסע במהירות החוקית של 25 קמ"ש, וזה לפני שאני מדבר על מכה אחרת, וזה ההגדלה של, או יותר כאן, המעקף של הגבלת המהירות, והגדלת המהירות למהירויות שהכלים האלה פשוט לא בנויים להם, הבלמים שלהם לא בנויים לעצור מהירות של 35-45 קמ"ש. ונוסיף לזה גם את ה... לכן אני אמרתי שאנשים לא יודעים פיזיקה, כשאתה רואה אנשים שמרכיבים אחד לשני, חבר מרכיב את החברה שלו, בעל את אשתו, או להפך, לא משנה מי, הם לא מבינים שהמשקל שלהם הוא כל כך כבד, שגם אם ינסו לעצור לפי הכללים שהם מכירים, זה לא יקרה. נכון, נכון, יותר מסה, פירוש שהמרחק עצירה גדול יותר. שזה אולי מעלה איזה סוגיה שאולי היה צריך לעשות פה רישוי, זאת אומרת ללמד את האנשים, או איזה סוג של מבחן שאנשים יבינו במה הם נוסעים. זאת אומרת, כמו הדבר הבסיסי, שגם לרכב פרטי או למסעית, נניח אם אני נהג רכב פרטי ועובר למסעית, אני צריך ללמוד כבר את הנושא החדש, כי כבר זה בלימה אחרת, היגוי אחר. כבר היום לצעירים שעדיין אין להם רישיון נהיגה, משרד התחבורה הכניס בעצם תוכנית לימודים להיתר נהיגה, וזה נושא שנבחן היום במשרד התחבורה, האם להכניס רישוי לכלים כאלה וגם לרוכבים שלהם. עכשיו בוא נדבר על הנתונים הטריוויאליים, אני אומר את זה בעצב רב עכשיו, אתה תשמע את השאלה, אתה תבין למה אני אומר את זה. בוא נזכיר כמה אנשים נהרגו בשנים האלה בתאונות דרכים, כמה נפצעו, כי אתה יודע, אנחנו נבהלים
כרגע מהקורונה, אנחנו נבהלים משפעת, אנחנו נבהלים מפיגועים, אנחנו לא שמים לב לגורם התמותה בכביש וההיפגעות. כן. אז בשנת 2019 נהרגו 355 בני אדם, נפצעו קשה 2,394, ונפצעו קל קרוב ל-80,000. זהו. אני כן. המספרים האלה פשוט, אני אפילו לא יודע איך להגדיר אותם. זה פשוט, קשה לתפוס את זה. נכון מאוד, נכון. לצערנו אנחנו עדיין במצב שתאונות הדרכים הן מכת מדינה. זה התפקיד שלנו, לצמצם אותן. לא, מזל שיש מישהו שמטפל בזה. זה, אני רק יכול לומר תודה לרשות שבאמת הוקמה ושמה את זה, כמו שאומרים, בסדר היום, כי אתם כל הזמן מפרסמים את הנתונים ודואגים כל פעם לתת מזוויות אחרות, ויש עוד ארגונים שעושים את זה ומסייעים כדי להציף את הסיפור, כי כשאנחנו מדברים על הקורונה ואנחנו עצובים על כל מישהו שהלך מקורונה, באותה שנייה נהרג מישהו בתאונת דרכים, או נפצע קשה, או נפצע קל, והפצועים קל נושאים איתם את הסריטה הזאת, הסריטה במרכאות כפולות, שהם נפגעו בתאונת דרכים. נכון מאוד, נכון מאוד. יכול להיות שיש לנו קושי להכיר עד כמה דבר שאנחנו מכירים הוא גרוע. כן. מסוכן. שזה חומר למחשבה, ולכן צריך כל הזמן להזכיר את זה לאנשים ולהיזכר שאנחנו מדברים על מאות בני אדם שנהרגים בתאונות, ועוד אלפים שנפצעים קשה, ועוד עשרות אלפים שנפצעים קל, וזה פציעה קלה, זה מתאונה, ואנשים לא שוכחים את הפציעה מהתאונה. זה נשאר כן. להם. כן, וגם פציעה קלה יכולה להישאר לכל החיים, גם שנשברו לו השיניים, או שיכולת העבודה שלו נפגעת למשך חודשים, וכמובן עלויות רפואיות. גם לפציעה קלה יש השלכות שיכולות להיות כבדות. מתנאל, אתה יושב מול כל הנתונים הללו, סתם תחושה אישית, כי בטוח שזה מעביר לך משהו בלב, בראש, כי אתה רואה את הנתונים האלה, ומה אתה מרגיש כלפיהם? אני יכול להגיד לך שמאז שאני עובד כאן, אני נזהר יותר בנסיעה שלי, וכן. פתאום אתה מבין מה זה הנתונים האלה. כן, כן, אני מבין מה זה הנתונים האלה, ואני מבין גם שיש מה לעשות, כחברה וכמדינה יש לנו דרך ארוכה ללכת עד היום, שלא יהיה בו אף הרוג מתאונות דרכים. כן, אנחנו צריכים לשנות את התרבות וגם את השימוש בכלי הרכב, לחשוב פעמיים אם אנחנו צריכים אותו או לא. לא לכל דבר צריך לנסוע עם כלי רכב, לפעמים יש תחבורה ציבורית, ולפעמים, אתה יודע, יש אנשים שאפילו כדי לקנות משהו קטן במרכול, הם נוסעים עם הרכב במקום ללכת ברגל, כי זה רק 400 מטר. נכון מאוד, אני חושב שזה הדבר אולי הכי פשוט שאפשר לעשות כדי לשפר את הסיכויים שלך שלא להיפגע וגם שלא לפגוע. פשוט ללכת ברגל, ללכת ברגל למכולת, ללכת ברגל להביא את הילדים מהגן או לגן, כן. ויש כל כך הרבה פרויקטים שאפשר לעשות אותם, אפילו הורים שיכולים, כל פעם הורה אחר לוקח ילדים ברגל לגן. אני זוכר שהיה אוטובוס עם חבלים, שכל פעם הורה אחר אוסף ילדים והולך איתם לגן, העיקר לא לנסוע ולא, ויש גם עמותה שנקראת נשק וסע, שאומרים, בואו רק תעשו את זה מהר, אל תתקעו ואל תעשו פקקים בחנייה לבית הספר. נכון מאוד. בנושא של היפגעות של ילדים, ובעיקר ילדים הולכי רגל, אני יכול להגיד לך שזה אחד מהנושאים שמדינת ישראל כן משתפרת בו. זאת אומרת, אנחנו רואים מגמת ירידה עקבית, מתמשכת, בהיפגעות של ילדים. השנתיים האחרונות, 2018-2019, הם בעצם שתי השנים הכי נמוכות אי פעם בהיפגעות של ילדים, גם במגזר היהודי וגם בחברה הערבית.
כן, תאונות הרוורסים, שנוסעים ודורסים ילדים, שזה אסונות שקורים, והכל בגלל חוסר תשומת לב, בדיוק כמו ששוכחים ילדים באוטו. נכון, הרבה מאוד תאונות הן בקרבת הבית, בין אם בגלל נסיעה קצרה ברוורס, או רגע אני יוצא מהרכב ואני לא מרים את ההנדברקס, והרכב יכול לצאת להתחיל לנסוע ולפגוע בילד שלא מודע או בבן משפחה. לצערנו יש מספר גבוה של תאונות כאלה שהן מיותרות לגמרי. מתנאל, אני שאלתי אותך את השאלה האישית בתקווה שכל אחד שיאזין וכל אחד שתאזין ותצפה או יצפה ברעיון יבין, הנה תראו, זה מספרים. זה נראה כמספרים, אבל בסופו של דבר אנשים מאבדים את החיים שלהם ומאבדים את איכות חייהם, ובעצם אנחנו רואים שזה מדובר בעשרות אלפים שמעורבים בצורה כזו או אחרת בתאונות, וזה עצוב. כן, כן, מדובר ממש בכל אחד ואחת מאיתנו. אחד, בשנה אחת, בשנת 2019, אחד מכל 110 ישראלים נפגע בתאונת דרכים. וכן, בואו ניקח את זה לתשומת ליבנו, לא להיפגע וגם לא לפגוע. וזה כל כך דומה למה שאנחנו מדברים עכשיו על הקורונה, שאומרים לנו, תשימו, תעטו מסכה כדי לא להיפגע ולא לפגוע, והנה, אנחנו שוכחים שזה גם בתאונות הדרכים, אפשר למנוע תאונות דרכים. נכון, יש כאן דבר מאוד דומה, אנחנו צריך לחשוב על הסכנה לחיים שלנו, וגם איך אנחנו נחיה עם עצמנו, אם חס וחלילה נדע כל החיים שפגענו באדם אחר בצורה קשה. מתנאל בן אבי, החוקר הבכיר בחטיבת המחקר והמידע ברשות לבטיחות בדרכים, הרלב"ג, מה אני אגיד לך? תמשיכו לעשות את העבודה שלכם ותאספו עבורנו את הנתונים, זה נראה כאילו רק איסוף נתונים, אבל זה כמו לתת איזה אות עזרה כזה, ששימו לב, זה מה שקרה בדוח מגמות בין 2013 ל-2019, בואו נראה מה יקרה בדוח הבא, נקווה לטוב. תודה רבה לך. בעזרת השם. תודה רבה.